זה מכוניות. מה זה? זה מכוניות שמתפוצצות. בידופים הולכים לחגוג. זה כמו פופקורן, זה נשמע אלוהים. אבל נראה לי קראו לך. נראה לי מוטי. שמעתי קובי. יואו, אנשים בבעלה שם. תראה, גם ליד הים יש שם, נפל כנראה בשטח פתוח. זה מזמן, זה עוד לא חיבור. גם פה, 2, תאמי. פה, אחרי הגילות. איפה? לא, זה לא אמיתי. והם ממשיכים לראות. תזיזו את הראשים שלכם מפה, תזיזו את הראשים. גם אתה! אותי לא. עכשיו! מאמי.